ולמה גם את זה אתה לא עושה? אתה אומר, אבל גם לזה אני כוח לעשות. למה? עוד פעם אותה סיבה שאתה לא באמת רוצה. מהצד שכבר הגעת, אין לך כוח להתאמץ להגיע עוד. אתה אומר, עזב, אני כבר חצי שם, למה להתאמץ? אני מסתפק במה שהוא יגיד. נכון, אתה אומר, תראה, אני כבר חצי, אני כבר חצי ראש, נגיד חצי גוף גן עדן, חצי גוף גיהנום. דוגמה. מהצד שאתה חצי גוף בגן עדן, אתה אומר, אין לי כוח עכשיו להתאמץ בשביל חצי גיהנום, טוב, שיסבול קצת. אבל מהצד שאתה בגיהנום, אתה אומר, לא, אני לא רוצה, אני רוצה כולי להיות בגן עדן, אבל מה לעשות שחצי שלך כבר בגן עדן? אתה אומר, אין לי כוח עכשיו להתאמץ בגן עדן. אם היה לי רע, אז היה דוחף. אני פה שגם אני כאילו, נכון, נכון. סתם לדוגמה, אתם הגעתי לאיזושהי נחלה מסוימת, אני עושה איקס כסף, נכון? אני יודע שאם אני אתאמץ אני אעשה וואי כסף. ואם לא היית מרוויח בכלל, הייתי מתאמץ יותר, אבל בגלל שאתה מרוויח... לא, הייתי רעיון, הייתי עושה, לא מה שאני עושה היום, בחמש. אבל, איזשהו מקום הגעתי לרוויה, אני שבע... בוא נגיד, אני שבע, אבל אני יכול לאכול כמה מוזמנים. זה בדיוק מה שאמרתי. מהצד שאתה בגן עדן, אתה אומר, אין לי כוח עכשיו את כולי לרתום, לדחוף את עצמי, מהצד שאני בגן עדן. אבל יש לי שאלה אחרת. איך שאתה שבע? אתה עדיין עובר. לא, יש שאלה. לא, זה כמו שגם אתה אומר. אני באיזשהו מקום... תקשיב, בסופו של דבר, אתה צריך לקחת אחריות. או שלא. עכשיו, אני רק מנסה להסביר לך את החוקיות. אני אסביר לך את חוקי המשחק. עכשיו אני אסביר עוד פעם. אחדות פרטית ואחדות כללית. ברמה הכללית הבנת, ואפילו הרבה דברים אתה יכול ברמה הפרטית להסביר שזה אחד. ולכן אתה ממש חווה את האחדות, אבל באופן מצומצם. ומהצד שאתה חווה את האחדות, כבר יש לך את השקט בראש, אין לך כוח למלחמות. אין לי כוח עכשיו למלחמות. חלום, לא חלום, להבין את עצמי, לא להבין את זה, זוב, לא מעניין. תבין? אבל מה לעשות? שלא כל כולך שם. תבין? אז החלק השני אומר, לא, גם אני רוצה. עכשיו בוא נסכם. רגע, לפני, אתה רוצה לשאול בקשר לזה עוד משהו. שני. איך באמת אפשר ליצור את הרע? מתוך המקום הזה שהוא נמצא כדי להתקדם, ליצור בעצמך. למה ליצור אותה? תגידי איך אפשר אולי ליצור יותר טוב? או איך אפשר להישאר במצב הקיים? תביני, החלק בך שבגן עדן לא אכפת לו שיש רע בגיהנום. והחלק שבגן עדן, שבגיהנום לא מעניין אותו שיש לו בגן עדן. אבל אתה חצי פה, חצי פה. אוקיי. עכשיו בוא אני אספר לך. איך אתה רוצה רע כדי להביא את התקופה לטוב? לא צריך להיות תצא, איך אתה מביא את עצמך, לא עוצר. לא, בסדר, איך אתה מביא, איך אתה זז. אז אני מסביר, שנייה. החלק שבגן עדן לא אכפת לו שחצי גוף בגיהנום, החלק שבגיהנום לא עוזר לו שחצי בגיהנום. עכשיו תקשיבו. רבי נחמן אמר פעם, הוא רצה להגיע לארץ ישראל. ואז הוא אמר, יש משפט שהוא אומר, אמר, השנה אני ידעתי שאני אהיה בארץ ישראל. למה? כי הוא אמר, הראש שלי כבר נמצא שם, והגוף הולך אחרי הראש. כאילו, אני כבר, הראש שם. אז הגוף יאלץ לנו גם כן לשם. ואז הוא אמר לאשתו, תקשיבי, אני עכשיו הולך לארץ ישראל, ולא אכפת לי מה יהיה, אני אגיע לשם. אם אני אמות בדרך, אני אמות. אבל אני הולך לשם. אז אמרה לו, ומה יהיה איתנו? מי ידאג לנו? אז אמר לה, תקשיבי, את לכי תגור אצל אבא שלך, הילדה שתלך לגור אצל השכן, ההוא שלך לגור פה, לא אמרתי כלום. אני הולך לשם, נקודה. לא אמרתי שום דבר מיכל. אני הולך לשם, סבור סופי. יפה. אז הוא הלך, הגיע. ולא עניין אותו כלום. התהפך הים, שערה, לא אמרתי שום דבר. אמר, אני הולך. מה יהיה, יהיה, אני הולך. תבין עכשיו, מה ייתן לך את הדרייב ללכת? עכשיו, אז המטרה היא, זה לא ללכת. המטרה היא, זה להגיע. אבל מה יגרום לך להגיע יותר מהר? מה שאנחנו עושים פה. כי פה זה כאילו סוג של איזון. אז לא מרביצים לך, זה לא בקטע של טוב, בוא נעשה לך רע. זה בקטע של לוקחים חלקים, לוקחים כאילו נגיד שאתה נמצא חצי גוף, נגיד שאתה, נגיד יש שריפה, והצלחת חצי גוף להוציא החוצה. אז אתה לוקח מים ושופך על החלק של השריפה. עכשיו מה אנחנו עושים פה? כן, נגיד שאתה חצי גוף פה, חצי גוף פה. יש לך פה דלי מים, ופה אתה לא יכול לצאת. אז אתה לוקח מים פה ושופך. מה אנחנו עושים פה? אנחנו לוקחים את השכל של השם, ושופכים אותו לפה. שופכים, שופכים, שופכים. עכשיו, אלא מה? שבגלל שאתה כבר... עכשיו, החלק ההוא שרע לו, הוא ממש כיף לו ששופכים עליו מים. אבל יש חלק אחר שטוב לו, שאומר, מה אני צריך את המים האלה? אז זה גורם לכך שגם ההוא שפה לא, לא ייתן שיפלו עליו המים. החלק שפה, ששופכים עליו מים,
הוא לא באמת מקבל את המים האלה בשמחה, בגלל שהחלק שפה אומר, תקשיב, אבל לא צריך בכלל את המים, זה סתם. תבין? אבל החלק ש... ולכן הוא, כאילו, בגלל שחצי טוב לך, לכן זה דופק איזה שרע לך. אבל בכל... ואף על פיכם, ובכל זאת, פה... אז מה אתה עושה עם זה? אני מסביר, פה. תקשיבי, הטוב הוא לא הבעיה. ואז מה אתה עושה עם זה שרע לך? למה אתה עושה עם זה שטוב לך? אנחנו לא מנסים... מה אתה עושה עם החלק שטוב לו, שלא רוצה לזוז? הוא בסדר, למה שהוא יזוז? שואלת, מה עושים עם החלק שרע שאין לו מספיק כוח לזוז? לא מה עושים עם החלק שטוב? חלק שטוב, טוב. חצי גוף בגן עדן, אנחנו לא מנסים לתקן אותו. אנחנו מנסים לבדוק מה עושים עם החצי השני, שלא מספיק מתאמץ להיכנס לגן עדן, כי חצי כבר בגן עדן. נראה את זה הפוך. ברור. הסבירו, צריך לגדל את האגו של חרה, כדי זה, נכון, מכיר את התיאוריה. אבל זה פה תיאוריה הפוכה. אם היה לי, תקשיב, אם היה פה סופה, אני לא משמע את זה הפוך. אם הייתי צריך... פשוט, פשוט. את, תחשבי, גן עדן, גיהנום. חצי גוף, גן עדן, חצי גוף, גיהנום. החצי שבגן עדן, אנחנו לא מנסים לתקן אותו, לא רוצים לתקן אותו בגן עדן. לא רק שהוא בגן עדן, אלא הוא זה שדוחף חצי אחר לגיהנום. כלומר, תראה, אני רוצה את הנפרדות. כאילו, הצד שבגן עדן, הוא לא רוצה, הוא בכלל אומר, זה טוב מאוד שהוא יישאר בגיהנום. אוקיי. ככה יש לנו עוד עניין. יש החלק האלוהים שבך מאוד מרוצה מזה שאת לא אלוהים. הוא אומר איזה כיף, אני גם לא אלוהים. מה, רק אלוהים? רוצה גם לא אלוהים. וזה הסבר מהצד שלנו, כי מהצד של האלוהים גם לא אכפת לומר. אבל מה לעשות שהחלק שהחליט שהוא לא אלוהים, אבל החלק של הצמצום אומר, לא, אני לא רוצה להיות זה, אני רוצה להיות אלוהים. אלוהים גרם לכך שחלק מתוכו לא יהיה הוא וירצה להיות הוא. מצד אחד, זה מאוד טוב שהוא רוצה להיות אני. מצד שני, אבל הוא רוצה להיות כאילו משנה הזה. עכשיו, מה אני מסביר בכל זאת? במסגרת החוקיות של סיבת תוצאה שלנו, במסגרת החוקיות, ככל שמתבוננים יותר, לומדים יותר, שומעים עוד הרצאה, קוראים עוד דף, עוד מפגש, עוד זה, עוד זה, אתה כאילו לוקח שכל של מוחלט, שכל של אבסולוטי, ושופך אותו על האש, על השריפה. עד שהוא יחבא מעצמו עכשיו. לא כל אחד מגיע לזה, יש כאלה שפשוט, זה פשוט היה לו כל כך רע, שעד שם כל כך רע שהוא דחף את כולו לגן עדן. כאילו, כל כך רע שם שהוא נכנס לגן עדן. גם זה יש בסיפור. אבל אם אתה כבר, אבל אם מישהו כבר נמצא בגן עדן, אז הוא שופך עליך מים, מושך אותך, ואני שופך עוד... עוד הבנה, עוד הבנה, עוד הבנה, עוד הבנה, ואז אתה לאט, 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 נכנס לגן עדן, בלי הרבה סבל בדרך. אבל זה משחק ייעלם, כאילו, מתחילה הוא רצה ש... נכון, וזה דופק את החלק שבגן עדן. נכון. אבל תקשיב, בגן עדן יש שני חלקים, יש את החלק שאומר אף אחד לא יכול לדפוק אותי בכל מקרה, ויש את החלק שאומר, נכון, דופקים אותי. נכון. נכון. מהצד של המוחלטות לא אכפת לי שלא יהיה נפרדות. מצד שני, אני לא רוצה שלא יהיה נפרדות, אני רוצה שיהיה נפרדות. אז לא ייתן את זה אף פעם. מה? מי לא ייתן? זה אתה לא זוכר שלמדנו פרק, איך אפשר לעשות וטו על אלוהים? אתה שאלת למה שהכוח האלוהים הזה התגבר על האלוהים הזה, אתה זוכר את ההסברה? יפה. אתה זוכר לשמוע? אני זוכר. אני אפילו זוכר שהיה פרק כזה. הלאה. לא, אתה סביר את החוקיות, הלאה. רגע, למה שזה יקרה? עכשיו תלמד משהו חדש. אתה אומר, תסביר את החוקיות, אבל בהתחלה אמרתי, במסגרת החוקיות של הסיבה תוצאה. כשאמרתי במסגרת החוקיות, בעצם אמרתי, תקשיב, יכול להיות שאין חוקיות, יכול להיות שזה לא יעבוד לעולם, אבל במסגרת החוקיות שלנו, זה מגדיל את הסיכוי שלך, אבל יכול להיות שאין חוקיות. זה יכול להיות שזה רמאות, אבל אתה... יכול, נכון, אבל אמרתי לך מההתחלה. אמרתי לך במסגרת החוקיות שלנו. גם רבי נחמן אמר, אמר, אני לא יודע אם זה תלוי בך או תלוי באלוהים. אמר, כנראה שזה תלוי בשניהם. הוא אמר, תראה, אני לא יודע מה צריך לקרות. שאלוהים יחליט להגיד, טוב, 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 די, סבלת מספיק. או שאתה תגיד לו, תקשיב, אני רוצה. הוא אומר, כנראה שזה תלוי בשניכם. אתה תעשה את שלך, והוא יעשה את שלו. תקשיב, מה שאני עושה פה, זה סוג של לטחון מים. אתה יש לך תודעה. יש לך תודעה. אני אומר, מדבר, עכשיו מאוד יכול להיות, מאוד יכול להיות, שגם אם לא היית פה, היית מגיע לתובנות שלך היום בלי קשר אליי, יכול להיות בעיקרון. יכול להיות. יכול להיות. ואף על פי כן, בתוך החוקיות של הסיבת דוגמה, אני מדליק את האש, אש נהיה נשרף. יכול להיות שאני אראה אז נשרף גם בלי אש.
סבא. ואף על פי כן, במסגרת החוקיות שלנו של סיבה ותוצאה, הנייר שרוף בגלל האש. לך יש את התובנות שלך היום, כי הקשבת מספיק פעמים. ועל פי החוקיות הזאת, אם תקשיב יותר, אז תבין יותר. אבל אני חווה שעל פי החוקיות הזאת, זה נראה לי התעלות עוד יותר גדולה. מה? לפעמים אני חווה, אני שואל, כאילו בפרספקטיבה, יש צד מי שאומר שזה התעלות עוד יותר גדולה. במי? בי. למה? כי אני מבין. מה? כי אני מבין יותר את החוקיות, אז זה נראה התעלות, זה כאילו אומרים לי, אתה עוד יכול לצאת מפה? פעם, אני אשמע, אני תקוע פה. בואו נראה, הנה. כאילו, כבר כמעט התייאשתי. תקשיב, תקשיב, אני רוצה להגיד משהו, אני... מפרספקטיבה. אני התחלתי את ההרצאות לא לפני הרבה זמן. אני רוצה להסביר לך למה. אני רואה נסתרות. עכשיו, אני ראיתי אותך, ראיתי שאתה כמעט מתייאש. אמרתי, בוא נחכה עוד שנה, עד שהוא יתייאש לגמרי. לא מתייאש, אמרתי, טוב, תן לו עוד שנה, עכשיו נסעד שהוא יתייאש לגמרי. לא התייאש, לא התייאש, לא התייאש. בסוף עשיתי ועדת חקירה, התייעצתי, אמרו לי, תקשיב, הבן אדם הזה לעולם לא התייאש. הוא תמיד המשך לרצות. אמרתי, טוב, יאללה, בוא נסביר לו את המנגנון. כאילו, מה אתה רוצה? אם אתה חושב שאתה יכול, כאילו, אתה מבין? כמעט התייאשתי, אבל כמעט. אתה מכיר מישהו שהתייאש? אני אקרוא כאן התייאש יותר מהר. אני רוצה להבין מה קורה פה. אני מסביר עוד פעם. אתה רוצה להבין מה? רגע. אתה רוצה להבין מה המשחק? אל תפסיק לשאול מה המשחק. תגיד מה אתה באמת רוצה. עוד פעם נחזור לזה. תקשיב, לא מעניין אותך מה המשחק. לא מעניין אותך מה החוקיות. שכח. משחק, חוקיות, שכח. נכון, אתה צודק. מה אני רוצה? אני רוצה להרגיש טוב. אני באמת רוצה את זה? תחשוב, אבל אתה רוצה את זה? נכון, שם אומר, כן. אתה לא מבין שאם תיכנס לשם, תגיע לך. יש צד שאני רוצה את זה, יש צד שאני רוצה, שאני רוצה את זה. ויש צד שלא, לא אני רוצה את זה, אני רוצה, מי שכופה. תפסיק עם הדברים האלה. טוב, תקשיב, אתה חייב לסגור אותך לעושה את זה עם עצמך, אתה חייב לברך לבין. אתה חייב להחליט אחד על התמיד. אני זה שרוצה, או אני זה שרצוי. לא נעב לבדוק. ובנימה... אופטימית זאת, נצא להפסקה. אופטימית זאת.